אהלן, שלום לכם חברים יקרים. הרבה מאיתנו ההורים מתמודדים בימים האלה עם התאקלמות של הילדים שלנו בבית ספר או בגן. עכשיו לחלק מהילדים הקליטה כמובן קצת מאתגרת. ולפעמים זה יוצר גם אצלנו דאגה. מה שהם עוברים בבית ספר, בגן. לפעמים זה מתבטא במה שקורה אחר כך בבית גם. פתאום יותר מריבות בין האחים, יותר התפרקויות, התפרצויות, מקללים, מרביצים. תסכולים, ועולה שאלה איך מצד אחד לעזור להם בגן או בבית ספר, ואיך מצד שני לגרום לזה שלא התפרצויות כאלה בבית, איך ליצור שינוי בהתנהגות. עכשיו, מה שקורה בדרך כלל זה שבבוקר אנחנו משאירים את הילד בגן או בבית ספר, ואנחנו יודעים שיש לו לא מעט התמודדויות רגשיות, התמודדות חברתית, משתפים אותו, לא משתפים אותו, משחקים איתו, התמודדות עם הצלחות, עם כישלונות, עם תחושת הערך שלו, תחושת השייכות. ויש פה אתגר מאוד גדול לילדים למצוא את המקום שלהם במרחב החדש. ואז כשהם חוזרים הביתה, אנחנו נורא נורא רוצים לדעת איך היה לו, איך היה לה. אנחנו שואלים אותם איך היה. ואנחנו שואלים את זה כמובן גם מתוך סקרנות, וגם מתוך רצון להרגיע את הדאגה שלנו, וגם מתוך רצון לעזור להם. עכשיו, מה שקורה בהרבה מקרים, ושהם זורקים את התיק, הולכים לטאבלט, או ללגו, או שואלים אם שם הממתק, כאילו מנפנפים את ההתעניינות הזאת שלנו, לכאורה הם לא משתפים פעולה. כאילו הם השאירו הכל מאחור והם השיכו על. אבל האמת היא שהחוויות שהם עברו עדיין עוברות עיבוד במערכת הרגשית שלהם. ואז פתאום חצי שעה אחרי, פתאום יש איזושהי התפרקות, או ריב, או כללה, תקקי, אתה פיפי, או שפשוט לא מקשיבים לנו, לא מסכימים לסדר, או משהו, ונהיה קושי. ודווקא כאן נמצא הפתח, דווקא ברגע הזה יש אפשרות שלנו לעזור להם. במובן מסוים, זה הרגע שבו באמת אנחנו מקבלים תשובה לשאלה שלנו, איך היה. אם אנחנו יכולים להבין שההתפרצות שהם פתאום מתפרצים, היא במובן מסוים הדרך שלהם לספר לנו איך היה להם בגן. זו הדרך שלהם לספר שלא שיתפו אותם במשהו והם נעלבו. אם אנחנו יכולים להבין שהכללה פתאום שיוצאת היא דרך לבטא תסכול על כישלון שהם חוו. אם אנחנו יכולים להבין ולזכור שההתפרקות הרגשית שהם פתאום חווים קשורה לחוויות שלהם כמה שעות קודם, אז זה יכול מאוד לעזור לנו וגם להם. עכשיו, חלק מהבעיה זה שאנחנו רוצים לפתור להם את הבעיה בגן. אנחנו רוצים לדעת בדיוק מי זה הילד שמציק להם או לא משתף, ולתת להם פתרון נהדר ארוז בקופסה. אני אדבר מחר עם הגננת. אתה צריך להגיד לו להפסיק תכף ומיד. לתת להם פתרון שהם יוכלו לפעול איתו, ואנחנו שוב נוכל לחזור ולהירגע, ולדעת שהכל טוב עם הילד שלנו. אבל הילדים בתבונתם הם לא משתפים עם זה פעולה. יש בתוכה משהו שמבין שמה שקורה בגן ובבית ספר זה מרחב הפעולה שלהם. ומאיתנו הם מבקשים משהו אחר. הם רוצים לבוא הביתה ולדעת שהם באמת הגיעו הביתה. שהם מוכלים, שיש מקום לכל החלקים שלהם. וגם לרגשות הפחות נעימים. עכשיו אפשר לשאול מה? להרשות לו להרביץ, להרשות לו לקלל, לאפשר לו להתפרק ככה. אז כמובן שכאן התשובה היא מאוד מאוד אישית, והיא משתנה בהתאם לילד, להורה, לנסיבות. העניין הוא שזה לא משנה איזה תגובה נבחר, אם היא תבוא ממקום שאנחנו מבינים למה הם מתנהגים ככה, אנחנו מחוברים למערכת הרגשית שלהם, למה שקורה איתם בימים האלה, אם נוכל לומר, או בתוכנו, בלב, לאו דווקא במילים, או כן במילים, אבל המסר שלנו אליהם יהיה, אני רואה אותך, אני רואה שקשה לך, אני רוצה לעזור לך. אז כל תגובה שלנו שתבוא מהמקום הזה, היא תבוא ממקום של אכלה ולא ממקום של שיפוט. כל תגובה שהיא תבוא מהמקום הזה, היא תהיה הרבה יותר מחוברת אליהם, ולכן היא תהיה גם יותר מדויקת ויותר אפקטיבית. אז אני רוצה להציע לכם לזכור שהימים האלה, ימים של תחילת שנה, יש להם הרבה משמעות מבחינת הילדים שלנו. וגם עבורנו, והיכולת שלנו, האבות והאימהות, להיות נוכחים מאוד וקרובים אליהם ברגעים האלה, היא מאוד משמעותית עבורם. אז אם אתם רוצים לשאול או להגיב, אתם כמובן מוזמנים כאן למטה בתגובות,
ומאחל לכם שנה טובה מאוד.